זכריה, פרק א'. בחודש השמיני, בשנת שתיים לדריווש, היה דבר אדוני אל זכריה בן ברכיה בן עידו הנביא לאמור. קצף אדוני על אבותיכם קצף, ואמרת עליהם, כה אמר אדוני צבאות, שובו אלי נאום אדוני צבאות, ואשוב עליכם אמר אדוני צבאות, אל תהיו כאבותיכם, אשר קראו עליהם הנביאים הראשונים לאמור, כה אמר אדוני צבאות, שובו נא מדרכיכם הרעים, ומעלליכם הרעים, ולא שמעו, ולא הקשיבו אלי נאום אדוני. אבותיכם עייהם, והנביאים הלעולם יחיו, אך דברי וחוקי, אשר ציוויתי את עבדי הנביאים, הלא השיגו אבותיכם. וישובו ויאמרו, כאשר זמם אדוני צבאות לעשות לנו כדרכנו וכמעללנו, כן עשה איתנו. ביום 24 לעשתי עשר חודש, הוא חודש שבט, בשנת שתיים לדריווש, היה דבר אדוני אל זכריה בן ברכיה ובן עידו הנביא לאמור, ראיתי הלילה, והנה איש רוכב על סוס אדום, והוא עומד בין ההדסים אשר במצולה, ואחריו סוסים אדומים, סירוקים ולבנים. ואומר, מה אלה אדוני? ויאמר אלי המלאך הדובר בי, אני אראך מה המה אלה. ויען האיש העומד בין ההדסים ויאמר, אלה אשר שלח אדוני להתהלך בארץ. ויענו את מלאך אדוני העומד בין ההדסים ויאמרו, התהלכנו בארץ, והנה כל הארץ יושבת ושוקטת. ויען מלאך אדוני ויאמר, אדוני צבאות, עד מתי אתה לא תרחם את ירושלים ואת ערי יהודה, אשר זעמת זה 70 שנה? ויען אדוני את המלאך הדובר בי דברים טובים, דברים נחומים, ויאמר אלי המלאך הדובר בי, קרא לאמור, כה אמר אדוני צבאות, קינאתי לירושלים ולציון קנאה גדולה, וקצף גדול אני קוצף על הגויים השאננים, אשר אני קצפתי מעט, והמה עזרו לרעה. לכן כה אמר אדוני, שבתי לירושלים ברחמים, ביתי ייבנה בה, נאום אדוני צבאות, וקו ינטה על ירושלים. עוד קרא לאמור, כה אמר אדוני צבאות, עוד תפוצנה ערי מטוב, וניחם אדוני עוד את ציון, ובחר עוד בירושלים.